אלוי, שיקצה, אלוי, תסתלקי מפה, בני ברק, לא בבני ברק מסתובבים ככה, לא מבני ברק מסתובבים ככה, תסתלקי מפה, שיקצה, פריצות לא בבני ברק, תכניסי מעלייך משהו, אתם מזועזעים? יופי, תראו עכשיו את זה. נו, וכמה אתם מזועזעים עכשיו? כנראה שלא מספיק, כי אם הייתם מספיק מזועזעים מהמעשה הזה, היו כרגע בערוצי החדשות ובעיתונים מהדורות, פאנלים וכתבות עומק עליה ועל הציבור שלה היא שייכת. אבל זה לא קרה. למה? אולי כי לא חרדית? המקרה הזה קרה במוצ"ש בהפגנת השמאל הגבוהה בפתח תקווה. הגברת פה באה מאחורה למפגינה דתית שלא מחזיקה בדעותיה הפוליטיות ותלשה לה את הכיסוי מהראש. הסבתות שלנו באירופה של שנות ה-30, כשהן היו הולכות ברחובות גרמניה ונאצי שונא ישראל היה בא ועושה להן את זה, היינו קוראים לזה אנטישמיות. על זה אנחנו צועקים עד היום, לעולם לא עוד. מה קרה לנו? למה דבר כזה עובר בארץ היהודים כאילו שום דבר? אם האישה הזאת הייתה עושה את זה בחול, היא הייתה מואשמת באנטישמיות. אבל בישראל, שבועות שלמים ייפתחו מהדורות על איזה חרדי קיצוני שירק על ילדה בבית שמש, אבל שתולשים לך את הכיסוי ראש כי הדתייה, נו. ואם התולשת היא איזה שמאלנית שהייתה באמצע להפגין נגד הממשלה, אז בכלל מתעלמים. רוצים שוויון? בואו נתחיל מזה. אגב, אתם יכולים להיות רגועים, הסרטון עם החרדי שצועק הוא מבוים ומפוברק ונועד רק להמחיש. אז תראו את זה ותבינו.